באנטר במודיעין, ותפסתי פה אישה נפלאה, ובגלל זה אני אוהב להגיע לחנויות, ופשוט צבעונית, וזה שיער פשוט שאין כמוהו. אז אני בטוח שהמוני פוני על השיער הזה נראה פשוט נפלא, וגם תראו מה זה מתאים לצבע של הפסים. אז בואו תראו איזה יופי. אני שואל אותה קצת ככה לאחור, שתוכלו לראות וליהנות מהאופי של השיער, מהשיער המדהים, ולכל אלה שחושבים ששיער אפור, או להתבגר עם שיער אפור זה לא יפה, טעות בידיכם, אין, לא תוכלו להשיג, לא תוכלו להשיג, נכון? להשיג שיער כזה אפילו אם תשלמו אלפים של שקלים. צבע כזה, אופי כזה, פשוט כדאי להיוולד איתו. אוקיי, מחזיקים בשיער, שימו לב, קלי קלות, מחזיקים במוני פוני בידי, ובקלי קלות בצורה זורמת, מעבירים את הידית סביב השיער, וכבר אני מסובב את הידית עד שהשיער מחזיק בטוח ויפה. קלי קלות, אין צורך בשום דבר אחר, אוקיי? רבותיי, נפלא, שימו לב איזה קטנים, איזה חיוך אפילו. והמוני פוני הזה פשוט צריך להישאר, אין לך עוד איזה ורוד אולי? להתראות, אתה יודע, תבואו לקניון במודיעין ותמצאו את המוני פוני, אני לא בטוח שתמצאו אותה, את האישה הנפלאה, נילי, את נילי, אבל בטוח תמצאו את המוני פוני פה, וכנראה נדאג לנילי, ניתן לה איזה מוני פוני בחינם.